מה זה? רציתי כאילו לבוא שזופה בליל הסדר, לבוא יפה, קיץ, שיזוף, כי כאילו את הכי יפה שאת שזופה. ותראו מה קרה. לצערי מחר כבר ליל הסדר ואין לי זמן לתקן את זה. אז בואו ננסה לתקן את זה עם טינט. אני ממש מקווה שזה יעבוד. בואו נראה, אני שמה ככה. כאילו לפחות שלא יהיה לי את הצורה של הפרח הזה, לא יודעת, וואי. עם מכחול אני לוקחת. טשטשת. אמא, וואי, אמא, זה נראה נורא. וואי. תבינו כאילו כמה אני אדומה שהטינט, זה הטינט, זה אני. מה אני אעשה בחיים שלי? אין, תמיד אמרו לי, כאילו, אל תעשי מכונה, זה לא בריא. לא הקשבתי, מה אני אעשה? לא אוהבת ים, לא אוהבת להזיע בחוף. טוב, תראו, זה פשוט לא... כאילו, וואו, אימא'לה. אמא. וואי, אימא'לה, לא. אוי ובוי לי. אין, שום דבר. לא עזר. יופי, יאללה. ליל הסדר, יאללה. חג שמח לכולם, חברים. חג שמח. לכו להשתזף.